לכן היום נדבר קצת במעלה של פסח ויותר מנהגים בעניינים השייכים לערב פסח. צריך לדעת שהיום היה ראש חודש ניסן, וזה יש בו מעלה גדולה. למה? כיוון שכך כתבו חכמי הקבלה, 30 יום מפורים ועד פסח, עד ערב פסח, כל יום יורד מדרגה אחת של הטומאה, נעלמת ומתחלה, ואנחנו מתקרבים יותר אל הקדושה. זה אחד הטעמים שבחודש ניסן לא אומרים בו תחנון, מפני שכבר עבר 16 יום מפורים. בפרט השנה אנחנו קראנו מגילה בי"ד, גם בירושלים. אז מי"ד עבר כבר 16 יום. אז הרוב של ה-30 יום האלה עברו, ואנחנו מתקרבים לחג הפסח. צריך לדעת שעיקר הפסח ועיקר בדיקת חמץ והביאור שלו לבאר את יצר הרע ואת הסתרה הרע מן העולם בכלל, לא רק מאצלנו, מהבית שלנו, מאצל, מכל עם ישראל ומכל העולם כולו. ולכן המנהג ידוע, זה לא הלכה, זה מנהג, שהיו שמים 10 פירורים בבית ומבערים אותם. הביאו את זה הראשונים עוד, הזכירו את זה בדבריהם, שהנחת 10 פירורים. הראשון כתב זאת הרעבד. הרעבד כתב שאין בזה חובה, אבל יש לזה מצווה, יש לזה איזה מעלה. כך כתב הרעבד. וגם אחריו באו כמה וכמה פוסקים והזכירו את העניין הזה. הכל בו גם כתב שלא, זה לא מעכב. יש כאלה שחשבו שהסיבה ששמים את 10 פירורים זה בשביל שלא יהיה ברכה לבטלה, כי הוא מברך על ביאור חמץ, והאמת לא נכון. אפילו לא מצא חמץ, עצם זה שהוא בודק ומאשר את כל החדרים והמקומות שדרך להזניח שם חמץ, זה עצמו נקרא מצוות ביאור חמץ. לכן כך כתב הרעבד, הוא הראשון שכתב לזה, והוא התנגד לזה. אחריו בא הכל בו, וגם הדרכי משה, זה הרמה, יש לו כמו מקביל לבית יוסף, יש לו דרכי משה, כל מיני מנהגים, גם כן כתב שאין צורך בזה. גם היה עבץ, אותו דבר. אבל מי הראשון שכתב בעד זה, הוא רבי שלמה הלוי אלקבץ, עליו השלום. היה מקובל גדול, ראש המקובלים של צפת, הוא רבו של הרמ"ק. רבן שלמה אלקבץ כתב שאנחנו משתדלים להכין 10 פירורים של חמץ שהם כנגד 10 זיני דמצא אבותה. ונסביר קצת את הדברים. צריך ידוע, מי שקורא פתח אליהו יודע שיש 10 כלים שנקראים 10 ספירות קדושות שהקדוש ברוך הוא ברא והאציל בעולם האצילות. זה התחיל עוד המקום הכי גבוה, עולם האצילות. בעולם האצילות, כמו שאומר שם, מונה אותם כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, ודרכם מגיע לנו השפע מאת השם יתברך. אבל לא שהם יכולים לעשות משהו, כי אם אדם מכוון לאיזה ספירה, ככה כותב רבי יצחק דלטש, מגדולי המקובלים הראשונים, היה אומר שהחכמים הראשונים היו אומרים להם שהם עובדי שניות, כאילו חס ושלום, עושים שותפות לקדוש ברוך הוא. לכן צריך מאוד להיזהר, אלה שמכוונים בספירות או מכוון לספירות, אם הוא פונה אל הספירה, חס ושלום, עושה אלוהים אחרים, חס ושלום.
אלא הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא, כדי שהוא רוצה להוריד את האור מלמעלה, האור כל כך עצום וחזק שלא יכול, העולם שלנו לא יכול לסבול. אם היה יורד האור בבת אחת לכאן או באותה עוצמה, היה שורף את כל העולם ברגע אחד. אז מה עושה, מה עשה הקדוש ברוך הוא המעציל? ברא 10 כלים, אלה הם 10 ספירות האלה, בעולם האצילות עוד זה למעלה, רחוק מאוד מאוד, עמוק עמוק מאמצענו. ודרך 10 ספירות האלה הוא מוריד לנו שפע. וכל ספירה יש לה איזה בחינה מסוימת, כמו שאנחנו רואים בהקפות של שמחת תורה, ורואים בעוד בסוכות, ורואים בעוד כמה מקומות עניינים שרמוזים בהם. אלה נקראים 10 זיני לקדושה, 10 מינים, 10 מינים שהם 10 ספירות, ומקורם בספר היצירה. ספר היצירה כתב אותו אברהם אבינו, וככה הוא אומר שם, אומר 10 ולא 9, 10 ולא 11, הם 10 בדיוק, וכל בעשרה שכינה שריעה, ודרכם באה הקדושה לכאן. בשביל שיצר הרע לא יהיה לו טענה מה עשה המעציל, כל הפסולת שיש בעולם נתן להם חלקם שלהם, כמו שאברהם אבינו עשה. מה עשה אברהם אבינו? גרש את אלה, עכשיו נוסעים לשם כולם, הפסיקו כעת קצת, איפה באבו דאבי, איך קוראים לזה שם? דובאי. דובאי, לא עליכם, במנן. אז שם דובאי זה לשון זנב, זנבות, כן. דנב בערבית, דנב גם בארמית, זה גנוב מארמית, זה זנב. אז זה נתן להם לבני הפלגשים אשר לאברהם, נתן אברהם מתנות, מה כותב רש"י? נתן להם שמות הטומאה שלהם שהתעסקו עם זה. אז זה חלק הטומאה. מה היה? שהיו אבותינו במצרים, גם אנחנו, הנשמות שלנו היו שם, אז היו בתוך קור הברזל, בתוך עמוק עמוק, בתוך 10 כלים האלה של הטומאה ברמינן. והקדוש ברוך הוא רצה שנצא משם, ולמה הוא שלח אותנו לשם? לברר את הקדושה שנפלה על ידי חטא אדם הראשון. הכל מסתובב סביב חטא אדם הראשון. ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, חנוכה, פורים, וגם פסח ושבועות, הכל משם. אז יצאו, איך כתוב הפסוק? ביום ההוא יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. זה עם ישראל, יצאו משם. אז הם, היינו אנחנו בתוך 10 זיני דמצא אבותה. כך כותב רבי שלמה אלקבץ, זכותו תגן עלינו. היה איש קדוש מאוד מאוד. אז הוא כותב כך, ומרן היה תלמידו, מרן רבי יוסף קארו היה תלמידו בקבלה. שלח לו כמה שאלות, היו גרים יחד, הוא קבור שם ליד קבר רבנו הארי, ממש צמוד אליו, זכותו תגן עלינו, קדוש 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 היה. אז בקיצור, הוא כותב שלכן אנחנו מה עושים עכשיו בפסח, אומר אבל לפני כן לא נוכל, כשנגיע לערב פסח, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, שבו אנחנו מאבדים את כל 10 זיני דמצא אבותה ומשמידים אותם מעל פני האדמה. אז זה נרמז וחמץ, נרמז וחמץ הזה, שאנחנו מכינים 10 פירורים, ולכן עושים זה. השנה רק נקדים את זה ביום אחד, כמו שיוצא ערב פסח ושבת, אז מקדימים את זה ליום חמישי בערב, שזה ליל י' ג', במקום ליל י' ד', זה ליל י' ג'. אז שם הוא כתב שהם 10 מיני דמצא אבותה, כנגדם אנחנו עושים כן. רבנו הארי שתק, לא כתב על עניין 10 הפירורים, לא דיבר בזה בכלל, אבל יש בספר פרי עץ חיים, זה לא מדברי רבנו הארי, יש שם הרבה דברים מבחוץ שהכניסו אותם, בפרי עץ חיים כתוב שהיו מניחים 10 פירורים, ושמה, והם כנגד, כך הוא קורא להם, 10 כתרין לסתרה אחרה, שהם כתרים יענו עליו, כן, כתר של מצרים, כתר של בטיח, כתר של ביידן, והוא כבר התחיל להיות סנילי,
שכח את שם השר ההגנה שהוא מינה, שכח את שמו. אמר להם מתחנה עם ופעמיים, אמר להם זה הבחור שאני מיניתי אותו ממונה על הצבא, עושה עבודה יפה, ולא ידע את שמו, שבשם אמו גם כן לא ידע. אז אם כן, זה עשרה קטרין, זה סתרה אחרה. די, מגיע היום שלהם, עוד מעט נגמרים, אל תדאג. והקדוש ברוך הוא יבוא בחילו הרב, וואי וואי, מה יעשה עם אומות העולם, יפקוד עצבם מרום במרום, ועל מלכי האדמה, על האדמה. אז כך כתב גם הרב חמדת ימים, הוא בא עליו השלום, זה הייתי שנים מחפש את זה, כי ראיתי את זה פעם באיזה בשם מדרש. בסוף מצאתי אותו ברוך השם בספר כתר שם טוב. היה חכם אחד, שמו רבי שם טוב גגין, הוא נכד של חתנו של הרשש. הרשש, עליו השלום ונוסר שלום של רבי, הגיע פה לארץ, והוא התחתן כאן. נשא אישה מבנות ספרד. הוא תימני, אבל פה היו כולם ספרדים, מספרד, או מספרד, מגולי ספרד, או מ... היו, כלומר, הנה חינמי, טורקיה וסלוניקי, כולם יוצאי ספרד. אז הוא נסע אישם, משם, ואחרי זה הבנות שלו והבנים התחתנו גם כן עם... אז אחד מהם החתנים, רבי אברהם חיים גגין, הביא בנים, כולם תלמידי חכמים, עצומים. אחד מהם, הנכד, רבי שם טוב קראו לו, שם טוב גגין. אז הוא כתב ספר, כתר שם טוב. כתר שם טוב כותב שלמה עושים כן, שכך מובא ברבותינו, מצא מדרש, שאסתר המלכה, מתי היה הגזרה של המן הרשע עם מה שמו ושם אמו ביחד? מתי היה? באיזה יום? פסח. יוד ג' כתוב במגילת אסתר, מה אתה כזה שכחן, אוכל זיתים, אוי ובוי, תאכל שמן זית, תהיה זכרן. אז הוא ב-13, חודש הראשון וחודש ניסן, 13 בו. זה יום פטירת מרן רבי יוסף קארו, זכותו תגן עלינו. זה יוצא השנה, באיזה יום? שישי. ביום השישי, שבוע הבא. ביום שישי יצאו האיגרות. מי כתב את האיגרות? אמה, שמם וזכר, זכרם ואימם ביחד. כל העשרת בני המן היו סופרי המלך. כתוב בפסוק, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא. מי אלה היו? אתה יודע מי אלה היו? לא השמדי, פרשנדטה, דלפון, אספטה, כל אלה שאתה קורא אותם בנשימה אחת. הם כתבו כתבים לכל המדינות, חס ושלום, מה לעשות ליהודים. והקדוש ברוך הוא הפר את עצתם. עכשיו אסתר הייתה חכמה וראתה ברוח הקודש, אמרה ליהודים, תכינו 10 פירורים ותכוונו עליהם. אבל זה סודי, אל תגלו, זה היה השיטה של המוסד, ככה. וככה הכינו, אומר לכן, מכינים 10 פירורים. אבל לא חייבים לפזר את זה בבית. הכי טוב לקחת פירור קטן, לא הרבה, לקפל אותו בנייר, לקחת ניירות, לחתוך 10 ניירות ולהדביק אותם עם סלוטייפ אפילו ולשים אותם כולם במקום אחד. זה לא צריך לצייר את בעל הבית, לפעמים עושים לו מבחן והוא פה ופה, והרבה פעמים, אתה יודע, אני תמיד מקבל טלפונים ב-10-11 בלילה, לפעמים ב-1 בלילה. הרב, לא מצאנו רק 7 חתיכות, איפה השלוש בלעה אותם האדמה? בא המן ולקח אותם. איפה? אז תשים את כולם במקום אחד, לא צריך לעשות פה מבחן בוחן לבעל הבית אם הוא בודק או לא בודק. להחביא לו אחד פה, אחד פה, ואחר כך הם עצמם לא זוכרים. אז אם כן, ישימו את כולם באותה פינה, וימצא אותם. זה רק זכר, זה רק רעיון להראות לנו מה אנחנו עושים בפסח. אנחנו לא נבוא לליל הסדר ישר ככה, אלא קודם מבארים את החמץ. הולכים לא לבתי מלון ולא לכל מיני מקומות, יש לא נורמלים. וכל פעם רבים לאן נלך, לאן נצא, מי יזמין אותנו, מי זה, כמו עניים על הפתח. תעשה בבית כמו מלך.
ושמה תרסה, תבער את החמץ, תבער את היצר הרע מכל השנה, לכל החיים תבער אותו. מה אתה דואג? אז זה אומר, הם נקראים 10 קטרין, מסלקים אותם. וכך כתב גם כן הרב חמדת ימים, כנגד זה יש 10 קדושות. הרי 10 קדושות קדשה ארץ ישראל. יש משנה. ארץ ישראל קדושה מכל הארצות, ירושלים קדושה מכל הערים, אחר כך הר הבית קדוש יותר מכל ירושלים, וכן אחרי זה יש החיל, החומה, אחרי זה יותר פנימה, ההיכל והעזרה, וכן עד בית קודש הקודשים הוא מספר 10, שהוא 10 קדושות. גם כן כנגד 10 ספירות קדושות, שאז משם אנחנו שואבים חוכמה, בינה ודעת. לכן צריך לדעת, זו הסיבה, תדעו, שכל הפוסקים כתבו שהחיצונים מתקנאים בנו בשעת בדיקת חמץ, והם באים להפריע. לכן יזהר האדם מאוד באותה יתפלל ערבית מוקדם. אבל אם הגיע הזמן קריאת שמה, קודם כל יעשה קריאת שמה, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. וגם קריאת שמה דאורייתא, כמו בנרות חנוכה. אחרי זה ייטול ידיים בכלי, זה נטילת ידיים בכלי בלי ברכה. ייטול ידיים בשביל קדושה וטהרה, ואז ידיו נקיות, יבוא, ייקח הנר בידו, ידליק אותו, ויברך עליו בשמחה ובכוונה. ויש פוסקים שכתבו צריך לך שהיינו, אז יש מחמירים, מביאים איזה פרי חדש שם לידו, מכוון על הפרי, אוכל אותו אחר כך, אבל לא צריך לאכול אותו, הוא לא שם אותו, הוא לוקח, קונה איזה חולצה, הרי יש לו מלא חולצות, קנה לפסח, מה יעשה בהם? ישאיר אותם לתשעה באב? עכשיו הזמן שלהם. אז הוא קונה איזה חולצה ומברך עליה שהיינו, ואז יוצא, אבל לא חייב, לא חייב, גם בלי שהיין, אם הוא רוצה לעשות את זה יותר בצ'יק צ'אק, יותר מהר, ויאמר לקוצרים, קדימה. אז לוקח, וטוב שיקח איתו, כך כותב הבן ישחי עליו השלום, סכין. למה הם מפחדים מסכינים? הם רואים סכינים, אז מה שמו? אם לא תיקח איזה צפון אפריקאי איתך, זה במקום סכין. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שעד כל מיהיה ודורו. אז ככה, תקרא איתך איזה סכין קטן, אפילו עולר מספיק. ואז גם האמת, הסכין היה בזמנם, היו בגלל שהיו מכניסים אותו בחורים בסדקים. בתים שלהם היו בנויים מלבנים, והטיט היה מתפורר. ככה היה בזמנם. אתה רואה, כל הפוסקים שתפתח, תראה, מדברים על זה. אז בתוך ההורים האלה לפעמים היו מצנעים שם חמץ. הילד מצא איזה ופלה, בייגלה, שם אותו שם. אז לכן עשו סכינים, עשו זה, עשו. אבל היום, ברוך השם, הבתים של היום מצוחצחים ומעורקים כבר מלפני חנוכה ועד היום הזה. כן. אז אם כן, יעשה כך, אז ייטול ידיים, והמקור של נטילת ידיים זה המהריל, כך כתב. שיעשה נטילת ידיים כשלא יתקנאו בנו, כדי שיהיה בטהרה, ויעשה את זה כהוגן, והכל ילך על מקום בשלום. בא אחריו הרש"ל, רבנו שלמה לוריה, שהיה גדול הדור לפני 500 שנה, כתב גם כן ליטול ידיים, וגם החמדת ימים, ואחריהם באו חכמי הקבלה כולם, פה אחד כדאי ליטול ידיים לפני שהוא בא לעשות את בדיקת חמץ, משום טהרה יתרה וקדושה יתרה. עכשיו מה יעשה? יברך ברכה בכוונה. מה יש בברכה? תדעו, כתב השנה הקדוש עליו השלום, שעל ידי ברכה על ביאור חמץ אתה בורא מלאך לכל השנה. על ידי שאתה אומר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביאור חמץ, נברא מלאך מיוחד, שהמלאך הזה נלחם כל השנה עם הקליפות והחיצונים
שלא יתקרבו אליך לבית ולא אליך ולא לבני משפחתך. אז אדם שרוצה שמירה טובה, יכוון מאוד בברכה של על ביאור חמץ. אמר אותה מילה במילה, כמונה מרגליות. ואז, אחרי זה, ולא יפסיק בין הברכה לבדיקה אסור. הרבה זהירו על זה, כל הפוסקים יותר מכל המקומות. שכאן צריך זהירות גדולה, לא לדבר בשום אופן. ויקח את הנר, עכשיו גם על הנר יש תדעו תילי תילים של אגדות ופירושים ופרטים ועניינים. הנר צריך שיהיה משעבה, לא מועיל אלה לוקחים כל מיני איזה. אומנם לפי ההלכה אפילו שאם הוא לוקח נר של פרפין וכדומה, הכל יוצא ידי חובה, ויש אומר אפילו פנס, אבל לא. אדם יכין את עצמו, יקנה נר שעבה, זה עשוי מדונג, זה נקרא בערבית שם עסל. אתה יודע מה זה עסל? עסל זה דבש, יום עסל, יום בסל. זה היה סדי ונהיה סמך, כן, זה סדי, כן, עסל. שם עסל, שם זה הדונג של העסל. עכשיו שימו לב פלא פלאים, שגם זה ידוע ברפואה, גם הרמב״ם כותב על זה, שהדבורים הם מייצרים את הדבש, הרי המלכה שם מייצר את הדבש, והם מייצרים, הדבורים בונים את הקירות, הדפנות של הכברת. והדפנות של הכברת זה השעבה האמיתית. ולכן יש כאלה קונים מערת דבש, קוראים לזה, אני יודע מה, לא, אומרים יש בזה רפואה, דברים, היום כבר זה לא כמו שהיה פעם. אז היו קונים את זה, משתמשים, אבל מה כן, זה, למה הם בונים את זה מזה? כי זה נגד החיידקים, שום חיידק לא נכנס לשם. ולכן תראה, אצל הדבורים, אם ייכנס איזה ג'וק או איזה גוף זר מבחוץ, טרף ומיד הדבורים יארגו אותו, ומה הם עושים? ביד על המקום הם מייצרים שכבות שכבות של דונג, והוא די מאובן. תיקח אותו למוזיאון השעבה. חלאס. וסגור. למה? זה נגד חיידקים. לכן זה תדע, מייצרים, זה נקרא חומר ששמו פרופוליס. פעם שלא היו רוצים לתת אנטיביוטיקה, זה תחליף לאנטיביוטיקה מהטבע. שהקדוש ברוך הוא ברא. אז משתמשים בפרופוליס הזה, זה הורג כל החיידקים וכל הווירוסים לביניהם, משמיד אותם כליל מן העולם, עושה בהם הרג ואבדן. ולכן, שמצווה לקחת נר שעבה. מי כתב זאת? רבנו הארי. רבנו הארי במקור כתב את זה גם בעץ חיים וגם בשער הכוונות, בכמה מקומות. שעבה כתב, יש בה סוד גדול, שע, יש שע נאורים, 370 אורות, מה הם ה-370? יש קפה אורות בפן ימין של האדם, מאירים פניו, אדם שלומד תורה, זוכי הפנים שלו מאירים, חוכמת אדם תאיר פניו, אז יש לו 185 בלחי הימני, 185 בלחי הסמלי. מאיפה יצא 185? מה השורש שלו? למה דווקא זה המספר? שם אל פה ושם אל פה. אל 31, מה אתה אומר לי 185? אל המלא. אם תיקח א', אתה איתי, תעשה חשבון. אתה חשב, עבדת, היית פעם חשב הכללי של האוצר. א', למד פה. כמה יוצא א', למד פה? אחד, אחד, אחד. הנה דוד משקיף עלינו משם. אחד, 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 נכון? 111. ואחד מם דלת, כמה יוצא למם דלת? 74. אה? 74. 74. ושם היה לך 111, כמה ביחד? 185. מפה יצא, ברזיל ממציאים קפה. הביאו לנו קפה. קפה אורות בצד ימין,
קפה אורות בצד שמאל. 185 פה, 185 פה, חבר אותם יחד, יצא בדיוק שע. וזה תראה בזוהר, בהדרה, שאנחנו קוראים בליל שבועות, שע נאורין, 370 אורות יש, שמאירים בפנים העליונים, זה למעלה יש, דוגמתם נתן לנו הקדוש ברוך הוא מתנה, שגם לאדם, בשעה שהוא עוסק בתורה, הפנים שלו מאירות מהפנים של מעלה. ואז 370 אורות. ווווקה, זה הווווקה שהמלאק הוא מתעסק איתו. הרי אנחנו אומרים, התגדל והתקדש שמה רבה. מה זה שמה רבה? שהווווקה יהיה כמו יודקה. ולכן התגדל, כמה אותיות יש בו? חמש אותיות. התגדל. והתקדש שש. אז היתגדל כנגד ה-ה, והתקדש כנגד הו, זה ו-כ. עכשיו שעה, שעבה, היא הורסת אותם. עכשיו תבין מה אמר דוד המלך בתהילים. כי מס דונג מפני אש, יובדו רשעים מפני אלוהים. למה אמר דונג? זה הדונג, זה השעבה, השם שלה העברי. המקראי הוא שמו דונג, אז זה הדונג, וכמה יוצא דונג? דלת ואב דו 10, נכון? ונון 50, 60, והוא 63, הוויה דסג. אז זה אמר דוד, כי מס דונג מפני אש, יובדו רשעים פני אלוהים, וכאן לוקחים נר שעבה, ורבנו הרשש עליו השלום מקפיד מאוד מאוד, תדעו, מי שרוצה להצליח יעשה את זה. קנה נר שעבה למוצאי שבת שיעשה הבדלה, כל מוצאי שבת. לא יעשה הבדלה אלא בנר שעבה. וישמור אותו, אפשר, לא צריך להשאיר אותו הרבה זמן דולק. רק יחבר אותו וישמור עליו. וזה שעבה, יש היום שעבה, אתה רואה אותו ממש מדונג. עושים אותו. זה מלפפים את הדונג, לוקחים, והוא משושה כזה, אתה רואה אותו. זה מעובד. מה? זה מעובד. מה מעובד? הדונג הזה זה מעובד, זה לא... אבל זה מהחומר של ה... של ה... הרי גם אתה לא היית בתוך כברת אף פעם. זהו, אז תהיה בתוך כברת ותראה. שמה הכל הולך בצורת משושה, שישייה, שיש, שש קצוות, כמו משולש, יש משולש, יש מרובע, זה משושה. אז זה משושה, זה השעבה, עושים ממנה, ואז תיקח נר בליל מוצאי שבת, תדליק ותברך לאור הנר הזה, הנר של שעבה, ואז תצליח כל השבוע, שורף כל החיצונים. למה? הם באים במוצאי שבת להתגרות בנו, כי כל השבת הם היו בטלים, הכניסו אותם לנוקבד את הומה רבה, באיי ברמודה, שם הכניסו אותם עמוק באדמה, תחת האוקיינוס. עכשיו פוקקים עליהם, ומי שמחלל שבת מוציא את הפקק ואז הם יכולים להזיק לו. אבל אנחנו שומרים שבת ברוך השם, משתדלים לשמור ככל ההלכות, ואז מוצאי שבת הם רותחים מאוד ועצבנים. אז אנחנו אומרים, והיא נועם יושב בסתר כדי להרגיע אותם, לחלות אותם. ואחר כך אומרים, ואתה קדוש, קדושה לסדרה, לשרוף אותם. ואחרי זה אתה בא לבית ועושה הבדלה ומברך על נר שעבה, גמרת אותם לחלוטין. ואכן יין לא שמים בו מים כלל, אלא הכל יין ספי, יענו טהור, יין טהור שהוא דין שיפעל בכוחות הדין ויעמיד אותם במקום ויגרש אותם מאיתנו. ואתה מריח בסמים וגם מברך על הנר של השעבה ואומר המבדיל, ואחרי זה שמחה וצהלה. הבנת? אז זה השעבה, ככה המעלה שלה גדולה מאוד מאוד. לכן הנר הזה של בדיקת חמץ
יש נרות דקים, מוכרים אותם בשוק, אבל תיקח את זה שהוא שעבה, תריח אותו, שלפחות תהיה בו ריח של שעבה. יש כאלה אפילו ריח אין בהם, זה דברים בטלים, עשו את זה נר צהוב, סתם. אבל צריך שיהיה שעבה אמיתית. ואיך תדע אם זה שעבה? זה אם מטפטף על האצבע, שורף אותה. אז עושה ממש קביעה. אז זה השעבה, זה מעלתו גדולה. היו בזמנם, לא תקום, לא יבוא ולא יהיה, נפטר אדם בישראל, עושים לו ארבע מיטות בדין. מה שכתב הרב יסוד ושורש העבודה ועוד. חכמי הקבלה ככה היו עושים, לנפטר. היו עושים לו כנגד סכינה, זורקים עליו שלושה אבנים, משכיבים אותו, זורקים עליו שלושה אבנים כנגד הלב. זה סכינה. כנגד צרפה, לוקחים נר שעבה, מטפטפים לו על היד שלוש טפטופים. זה מציל אותו מגיהנם, מאש של גיהנם. אחר כך, הרג, מגלגלים אותו גלגול אחד, לכאן, גלגול לכאן. וחנק, לוקחים איזה צעיף, ומושכים מצד זה ומצד זה, ועושים לו כפרה. ואז עוטפים אותו עם החליפה שיש לו תכריכים, שולחים אותו למעלה. אז עולה טהור, כשעושים דין פה, אין דין למעלה, ככה המשנה אומרת. לא יודע אם גם היום אתה צריך ללכת לראות בעבודה, לבדוק שהם כן עושים את זה, אני לא יודע. כן. אז זהו. אז עכשיו הוא רוצה עדכון מהשטח. זה אולי ראש העיר יודע, לא יודע. אז הבנת אותי, אז תראה איזה מעלה, מה אתה עושה אותה לילה. הפלא ופלא, זה הדונג הזה שאתה מביא אותו. ואז השעה נאורין, מה עושה? תשמע עוד חידוש. בא עליו השלום, הרב משנת חסידים. יודעת מי היה? רבי עמנואל חי ריקי. מחשמם האיטלקים רצחו אותו. הסיכו אותו על שפת הים שם באיטליה. והוא בא בחלום לתלמידו ואמר לו שהוא מושלח שם, כי הוא נעלם להם. לא ידעו איפה הוא, מצאו אותו שם. מצאו גם את הסידור שלו, והוא כתב על הכריכה של הסידור שהוא עומד להרג על קידוש השם. ידע הכל ברוח הקודש. בעל משנת חסידים. קדוש, קדוש, קדוש. היה המעתיקים של תורת רבנו הארי. דור, שתי דורות אחריו. אז הוא המשנת חסידים כותב, על ידי זה שאתה לוקח שעבה, שע, תהפוך את המילה שע, מה יהיה? אש, אומר אש יוכלם, על ידי השעבה הזאת נר שעבה שאתה מדליק ובו אתה בודק את החמץ, כל החיצונים, כל המקטרגים, אוכל אותם האש, עושה בהם הרג, כליה. תכוון גם על איראן וכל הג'מאעה שם, איך קוראים להם? כל החבר'ה, הספינות שלהם ששטות בים, הכל ייפול לתוך הים, אש יאכלם. יבוא אש, יאכל להם את המוח. כן, אכל נדרי. ואותו דבר, אותו דבר גם לוקחים, אז זה נר שעבה. לוקחים גם צלחת, בצלחת שמה, הוא את העשרה פירורים ישים שם אחר כך. גם אם מצא איזה פירור חמץ או ספק, ישים אותה שם. בצלחת הזאת ישים מעט מלח. למה מלח? מלח זה קיום. כמו שאמר, הנה אנחנו נקרא כעת פרשת ויקרא. מלח עולם ברית הילי. ואין על כל קורבנך תקריב מלח. למה? להראות שהקורבנות יחזרו למקומם. יהיה הכל קיים. וגם עכשיו שאין קורבנות, למעלה אליהו הנביא מקריב קורבנות. הגמרא במנחות אומרת על הפסוק, לעולם זאת על ישראל, שאליהו מקריב כבשים של אש על המזבח שיש למעלה. אז זה מלח, זה קיום. בא הרב צרור המור עליו השלום, תראו איזה קדושה עליון היה לנו. צרור המור, רבי אברהם סבא עליו השלום, גורש מספרד, הוא מראשונים שגורשו ספרד. והבן שלו, רבי יצחק, הבן שלו רבי יצחק סבא, הוא
היה לו בת, והבת הזאת התחתן איתה מרן רבי יוסף קארו, אשתו הראשונה של מרן, הייתה נכדה של רבי אברהם סבא, בעל צרור המור על התורה, יש לו על הפרשיות של התורה. הוא כותב שזה סוד המלח, שהמלח קיים לעולם, להורות שגם אנחנו, לפעמים זה נחמד, תדליק להם נרות, שמעון, זה טוב. אז הוא אומר, זה הסוד, משה הגיע, קבלו אותו. אז בקיצור, זה, המלח הזה זה קיום לעולם. קיום לעולם, ובזה נזכה גם לשנה הבאה, שאנחנו נשמיד אותם. כן, אז זה כל העניין הולך כמו שצריך. עכשיו... מה העניין, אחרי שגמרת, אל תדבר מרגע שברכת על ביעור חמץ. אתה יכול באמצע, ככתבו הפוסקים, לשאול, הארון הזה בדקתם, פה בסדר, מילה אחת או שתיים. אבל אם הם מבינים לבד בסימני פנטומימה, תעשה בסימנים. ואז הם יבינו אותך. ואז בודק בכל המקומות שיש בהם דרך לשים שם חמץ. בודק אותם, ואחר כך, שסיים, לא מדבר. אלא עומד ואומר, קל חמירה, לא קול, זה טעות, אומרים קול. קול זה בלשון הקודש, אנחנו בכוונה אומרים את זה בארמית. שימו להם, שלא יתגרו בנו, למה? כיוון שהשדים והמזיקים וכל הרוחות רעות, וכל כוחות הרשע שבעולם, הם לא מבינים לשון ארמית. לכן אנחנו מפחידים אותם, זה הסוד שהקדיש גם בלשון ארמית. פעם היה מת איזה נשיא אחד של המדינה פה, והבן שלו מסכן עמד להגיד קדיש, שיבר את השיניים, לא ידע להגיד וגמגם. אז למחרת מצאו במקהלה, מצאו כל פעם מצאים משהו על החרדים. לא הגיע הזמן כבר שתרגמו את הקדיש לעברית, אין מישהו שיודע, הם חשבו שאין מי שיודע, אבל הם חמורים שבלי דעת, אין בהם שכל. רבנו ארי כותב בפירוש שאנחנו אומרים את הקדיש בלשון ארמית כדי להפחיד אותם, את כל המזיקים והמקטרגים. לכן גם כאן אנחנו נאמר קל חמירה, כמו קל נדרה, לא קול נדרה. קול זה בלשון הקודש. אחד אמר לי, דיברתי בשידור, אמרתי קל נדרה, אמר לי, כתב לי, אמר לי הרב, הרב טעה, אמר קל נדרה, אמרתי, אתה טעית, סבתא שלך טעת, שלא לימדה אותך. אומרים קל נדרה, שפירושו בלשון הקודש, כל הנדרים, גם כאן, קל חמירה, חמירה פירושו חמץ ושעור. מה זה חמץ? מה זה שעור? חמץ זה הלחם מה שאנחנו אומרים, חמץ. אבל השעור זה החמירה, השמרים שהוא מציס את הבצק. שמים בצק, רוצים שמהר יתפח. איך יתפח? אני משאיר בצק מאתמול, או היום שמים שמרים, הכל מלאכותי עושים. את זה הבטן כואבת, הבנת? כן. אז זה שם קל חמירה, זה כולל שעור, ומחמצת. שעור זה זכר, מחמצת נקבה. ממנה אנחנו ננצל גם מביידן וגם מאשתו. לא לכם. אותו הדבר פוטין וכולי. וכן אז זה הדרך. אז קל חמירה, דעיקה ברשותי, דלה חזיתה, הודלה בערתה, לבטיל ולהווה כאפרה, כאפרה, אפקר כאפרה דערה. למה? יש מחלוקת בין הרמב״ם ורשי לבין בעלי התוספות. הרמב״ם ורשי אומרים שהעיקר שאני אעשה מהחמץ כמו אפר. ברגע שאמרתי שהוא נהיה כמו אפר, אז הוא מתבטל. תוספות חולקים ואומרים לא מועיל. זה לא מועיל להגיד אפר, כי זה לא אפר. אתה צריך להגיד הפקר. לכן מה אנחנו עושים? לפחות בפעם השלישית תאמר לבטיל ולהווה הפקר, כאפרה, מורבי עליו השלום, ככה היה אומר. לבטיל ולהווה הפקר, כאפרה דערה, כדי לצאת ידי חובת שיטת התוספות. תזכור. או שרק בפעם
כן, שלוש פעמים. שלוש פעמים לחזק את הדבר. כאן נדרה, אתה לא אומר שלוש פעמים, גם זה תגיד שלוש פעמים. לא, כן, הבנתי אותך, לא צריך לפרש פירושים, בסדר. עכשיו כל הסיבה שזה בארמית, כותב הרב סדר היום, אתה יודע מי היה הרב סדר היום? הבן משה בן מכיר עליו השלום, הוא היה בדור של מרן, הוא היה מבוגר ממנו, הוא כתב ספר נפלא מאוד, סדר היום, אשכנזים מצאו בו הרבה עניין, אתה רואה הבאיר היטב מביא אותו מגן אברהם, וכולי, ואחריהם באה משנה ברורה. בקיצור, הוא סדר היום כותב שבכוונה אנחנו אומרים את זה שלא יבינו המזיקים ויפחדו, אז מרוב הפחד הם לא יקטרגו עלינו. אומר, ותדע שהלחם, למה אנחנו לא מזכירים את הלחם? מפני שהלחם הוא חיים של האדם. לכן לחם יוצא גמטריה שלוש פעמים הוויה. אז זה יש בו חיים, חיות. הגמרא אומרת שהתינוק לא מדבר עד שלא טועם טעם דגן. אז דגן זה חמש דיני דגן, זה כל אלה מחמיצים. אז עכשיו שעשה יאמר כך, קל חמירה, יאמר את זה בלשון ארמית, לא יבוא בגלגול ולא יבוא לידי זלזול גם. זאת אומרת, הלחם, אם הוא נופל הלחם כעת על הארץ, אנחנו מנשקים אותו. שנאמר, נשקו בר. בר זה לחם, בר ולחם הוא מזון. אבל עכשיו אני לוקח את הלחם ואני שורף אותו, אז הם מקטרגים, גם על זה הם מקטרגים. פתאום הם נהיו צדיקים. צריכים להגיד, תראה מה עושה היהודי הזה. הוא לוקח את הכיכר לחם הזה והוא זורק אותו, שם אותו בארגז והוא מתכוון מחר לשרוף אותו. וואי, זה הוא מזלזל ועולה למעלה לקטרג. אז שלא ישמע, אני אומר לו את זה בארמית, הוא מפחד. ואז בזה אתה גמרת אותו, חיסלת אותו. עכשיו, אחרי זה מה צריך לעשות? קדימה צריך להתחיל, יש לנו עוד עבודה. גמרת, לך לאכול, מותר לך לאכול, לפני זה אסור לאכול, אסור ללמוד תורה, אסור שום דבר לעשות. אחרי סיימת, יאללה תתחיל לבשל, הפעם צריך לבשל פעמיים, גם לשבת וגם לחג. הכי טוב, מביאים סירים של פסח, הכל, שמים על זה, הכל נקי לפסח, מבשלים בכלים של פסח. ואחר כך בשבת תאכל בכלים חד פעמיים, זרוק אותם, וכשתזרוק תאמר ככה יזרק גם איראן ורדואן וטורקיה וכל מה שאתה רוצה. כולם זרוק אותם להשפע, מה רוצה אתה? מתי הזמן האחרון שאפשר לאכול חמץ? איך? מתי הזמן האחרון שאפשר תכף נגיע לזה עוד קצת, חכה, יש לנו עוד כמה ימים עד החג. אז הזמן האחרון, מתי? ביום שבת, עד נגיד 9:50, משהו כזה. האמת, עד 10 אפשר, אשכנזים יש להם הנחה, יותר זמן. נגיע לזה, למה? יש מחלוקת, האם מחשבים, בגמרא כתוב 4 שעות אסור לאכול. לוקח את היום, חלק אותו ל-12 חלקים. אז המחלוקת, איך מחשבים את ה-12 חלקים? דעת הרמב״ם שזה מתחיל מנצח המה עד שקיעת המה. ועל דעת שאר הפוסקים, האחרונים יותר, הם סוברים שזה מתחיל מעמוד השחר עד צאת הכוכבים. ואנחנו עושים לחומרה מעמוד השחר עד צאת הכוכבים, אז זה יותר מוקדם, כי עמוד השחר תמיד זה שעה פלוס לפני הנץ. אז יוצא לך בערך כמעט שעה בזמן הזה, 50 דקות עד שעה הבדל בינינו לבין בני אשכנז. בני אשכנז נוהגים לפי הלוח הזה שהולך מנץ החמה ועד שקיעת החמה. אבל אנחנו בני ספרד נוהגים להחמיר, ללכת כמו השיטה השנייה שאומרת שזה מעמוד השחר ועד צאת הכוכבים.
ואז יוצא שאנחנו מסיימים כבר בעשרה לעשר לאכול חמץ. אז הכי טוב לקום בשבת הגדול, לקום בנצח המה. פלל מוקדם, יש שעון קיץ כבר. ואז אתה עושה שעון קיץ, פלל רבע לשבע זה עמידה, משהו כזה. רבע לשבע זה עמידה, קצת לפני, ואתה מסיים, לא יאריך בניגונים, יעשה כתר ככה מהר, בזריזות, ויבוא הביתה, יעשה קידוש, יעיר אותם מהשינה, תשתן להם לישון מוקדם בלילה, תעיר אותם מהשינה, ותאכל הלחם, תאכל מה אתה צריך, שטוף את הפה, שטוף את השיניים, לא חסר מה לאכול באמצע, כל מיני פירות שינקה לך את כל מה שיש, וינקה טוב טוב את הפה, אחר כך מותר לאכול דברים אחרים, דברים נוטרליים. כן, יוכל. ויש סעודה שלישית, יש לנו עוד. סעודה שלישית יעשה, כמו שאמרנו, מצה מטוגנת או כל מיני עניינים. יש כאלה לוקחים את המצה, מרטיבים אותה, ואז שהיא שלמה עוד, מגלגלים אותה ועושים אותה עם ביצה, עם איזה דברים, ואז יכול לברך על זה המוציא. ביום שבת מברך על זה המוציא. אין בעיה. אז כן, חביבי. מה הוא שואל? יפה מאוד, שאלה חשובה ביותר. מתי עושים אחר כך ביום שסיימתי לאכול את החמץ, ודאי, אני לא אוכל עוד, אני צריך לעשות עוד פעם, זה דאורייתא. שנאמר, אך ביום הראשון תשביטו שאור מבתיכם. אני צריך לקיים מצוות עשה מן התורה, ויש לפני זה לשם ייחוד. ותפילה שם בהגדה, תראה, ואחרי זה גם כן. ואז אומר, דחזיתה ודלחזיתה, דביארתה ודביארתה, הפתיע ולווה הבחר כאפרה דהרה. מתי עושים את זה, ביום שישי או ביום שבת? אז הכל תלוי, אם אתה עדיין אוכל חמץ בליל שבת וביום שבת בבוקר, אז אתה לא עושה את הביאור הזה, אתה לא אומר אותו. אלא שעה שתפסיק לאכול. אבל יש כאלה שהוא אומר לי, תשמע, אין לי כוח, הוא זקן. בא אליי, שאל אותי אחד שבוע שעבר. אמר, אני רוצה כבר לגמור הכל, אחרי ששורף את החמץ, אין לי חמץ יותר, לא רוצה דווח רס, רוצה לנוח, רוצה זה, ולאכול רק דברים קשרים לפסח. אמרתי לו, סלמתק, אז תעשה ביום שישי. ביום שישי, מי שאין לו חמץ יותר, ולא רוצה לאכול חמץ, יש לו אבל מחר אותו לגוי. שם אותו בארון, בארון במצרים. בשביל למכור אותו לגוי. זה יעשה ביום שישי, הנה חינמה. אבל הכי טוב, גם אם עשה ביום שישי, כך כתב מרן חכם עובדיה, יחזור ויעשה ביום שבת שלא ישכח, שמש שכח, כדי שלא יעבור, הבל ייראה ובל יימצא. אז זה הטוב ביותר. אז אם כן, יש עכשיו, אולי נדבר גם על מצה שמורה, נזכיר את זה כעת לפחות בקצרה, כיוון שזה העבודה של יום שישי עצמו. ביום שישי אנחנו אופים מצות. בזמנם לא היו ככה עושים. הראשונים, כך כתבו, היו מחכים שתצא השבת, מיד אחר יצאת השבת, היו לוקחים קמח ושמים מים, תוך חצי שעה לשים, ואופים מצות טריות בתנור. היו מסיקים את התנור, מוצאי שבת, ואופים. כך כותבים כל הראשונים. כך היה מנהגם. אבל היום איפה תעשה את זה? איפה? מספיק, יצא עשן, יצא זה, איפה אתה תעשה כל זה? אנחנו עופים ביום שישי, לא במוצאי שבת. אז היו עופים, ואז בזמנם היו עופים לא רק זה. אני זוכר, הייתי ילד פה בשכונת שערי פינה, התימניות. היו באיזה זריזות, כל בוקר היו עושות מצות. בחול המועד? כן, בחול המועד, כל בוקר. עושה בשתי, איך כתוב במשנה, מכתפת אישה ונותנת לחברתה. היו עושים, כך היה בזמן המשנה, והם המשיכו את אותה מסורת. והיו עופות, היה להם איזה, כמו קיריים קטנות כאלה מהאדמה, מחול, מעפר,
שם עושמים גחלים, יש להם, הכל היו בקיים. והיו עושים את, זה, הבעל לחזור עובד בית הכנסת, שאוכל מצה, מצה חמה, יוצא ישר מהזה. פה כל השכונה היה ככה, דבר ידוע. אז זה היה מאז ומתמיד. אז אם כן, עכשיו מצה שמורה, צריך לעשות את זה בצהריים, אחרי שביארת את החמץ, אחרי הצות. אז זה מה כותב הרב עליו השלום, עליו השלום, רבנו חיים פלאצ'י, אומר תקנה מצה שמורה. כך כתב במועד לכל חי, ואל תפחד, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך כפול, שכן מועד, איך כתוב, זה מם. מם, כמה יוצא מם? 40. ההמשך של המילה, וו עין דלת, ועד, 80 בדיוק. אתה תוציא 40, השם ייתן לך 80. אומר, זה בדוק ומנוסה. לכן יעשה כך ולא יפחד. ויוציא. ואז יעשה, וזוהר פרשת משפטים, תשמע מה אומר הזוהר הקדוש. מה המעלה שמי שעושה, מי שקונה מצה שמורה. קודם כל, הלילה ודאי, השלוש מצות צריך להיות מצה שמורה. למה? משעת קצירה, לכתחילה. וכן, גם מלאכת יד. יש מחלוקת גדולה בין רבי שלמה קלוגר לבין רבי יוסף שאול נתנזון. הייתה מלחמה איומה לפני 150-200 שנה ביניהם. כל אירופה עמדה על הגלגלים, אירופה, רוסיה וכל המדינות. הללו מצדדים היו הסיעה של רבי שלמה קלוגר. הוא סבר, אמר שק, גאון אדיר, הוא סבר שלא אוכלים, לא אוכלים מצות מכונה. והנה רבי יוסף שאול נתנזון הוכיח באותות מופתים שמועיל. מה הדין? כי אם גוי עשה, האם צריך שיהיה לשמה או לא לשמה? עכשיו המכונה, לא מכוונת לשמה, יודעת לכוון דברים בטלים. היא יודעת רק לקבל דלק, לקבל חשמל. היא עובדת על הדלק. אז זה לוחץ על הכפתור. השאלה אם אתה יוצא את החובה או לא יוצא את החובה, אלא זה דיון, עד מחלוקת. אנחנו לכן, אנחנו לוקחים לך תחילה מצות יד, אבל אין הכי נאמה. אם אדם אין לו מצות יד או חייל בצבא או אדם בחוץ הארץ או באיזה פינה בעולם, לוקח מצה שמורה רגילה של מכונה ועושה עליה, יוצא בא ידי חובה. כל הפוסקים אמרו שאנחנו לא נוכל לאסור. עכשיו יש בזה עניין, שאדם לוקח מצה שמורה דווקא בזוהר פרשת משפטים, שם בדף קוף ב' כתב הזוהר, תדע, בשעה שאתה לוקח מצה שמורה מבין המצות, יש מצות רגילות, הן עולות 20 שקל חבילה, ואלה עולות, לא יודע כמה, 60, 80, 90, יש כל אחד לפי המחיר מה שבא לו בראש. אמנם יש הוצאות רבות, כי זה פועלים, יש על מה ששם עובד פועל אחד, במצה שמורה עובדים 20 פועלים. זה לא פשוט. וגם עוצרים כל 18 דקות, לא 18, אלא 15 דקות. אצלנו, כל 15 דקות עוצרים, מנקים את כל המכונות, הן מושבתות איזה 10 דקות לפחות. מנקים הכל, ואחרי זה עוד פעם מתחיל קמח מחדש, וככה זה ממשיך, וכל 15 דקות עוצרים. אז זה יקר מאוד, לכן זה גם קמח מלא. זה לא קמח הלבן הזה של הזה, זה לכן הורס את המעיים. 7 ימים לאכול מזה, זה השם מצילנו. אוי ואבוי. ואוכל עם זה תפוח אדמה, ואחר כך גם אורז. וגם ביצים קשות, הוא המניע הבטן שלו בטון. אז זה צריך אחר כך להביא פצצות אמריקאיות שבוקעות את הבטון. אז זה הסדר של המצה שמורה. אומר הזוהר, תשמע מה הזוהר אומר. אומר שאתה לוקח מצה שמורה, אתה בורר, בורר ממש את החיטה מתוך הפסולת. והקדוש ברוך הוא למעלה בורר את ישראל, שים לב מה הוא אומר, מבין הערב רב, שומע, מקווה שמבית המשפט לא שומעים פה,
אז הוא בורר אותנו מהערב רב ומאומות העולם. אומר, לכן זה העניין של מצה שמורה, זה דברי זוהר ממש אורגינל מפרשת משפטים קוף ב', ככה הוא כותב. אומר שהרב מברר, ומי שאוכל אותה, אור בנפש האדם, ושם אחר בפרשת תצווה גם מביא, העריך בזה מאוד הזוהר הקדוש, מה כתב על זה, איזה דברים מבהילים שם. כתב, תדע שכשאדם אוכל את המצה הזאת, בפרט בליל פסח, היא נהמה דאסוותה, לחם של רפואה. אז לכוון כל חולי שיש לו בגוף, הולך. הלך, גמרנו, נהמה דאסוותה. נהמה דמהמנותה. לחם שעושה אמונה בלב. יש אנשים לא מאמינים מפני שהם לא אוכלים מצה, ואם הוא אוכל מצה, לא מצה שמורה, או מי יודע, יש בה חמץ גם, אבל אתה תאכל מצה כשרה מהודרת, יהיה לך אמונה ויהיה לך רפואה. אז רפואה לנפש, רפואה לגוף. כך כתב רבי אברהם אנטבי עליו השלום, אומר שהיא רומזת ליצר הטוב, ועל ידי אכילת מצה בליל פסח, מצה שמורה, מתחזק אצלו יצר הטוב, והוא יכול כל השנה להתגבר על יצר הרע. כתב את זה בכמה בספריו, חוכמה ומוסר, אור לישרים, ועוד ועוד. כתב אוהל ישרים יש לו, ועוד. כתב את זה בכמה מקומות. היה אדם קדוש מאוד, רבי אברהם אנטבי, לפני 150 שנה בחלב. אז הוא כותב כך, אומר, וזה מאיר בנפש האדם, וזוכה על ידה לחוכמת התורה, ומדרגות רמות ונישאות, שהאדם זוכה כל זה לקבל על ידי מצה שמורה שהוא אוכל. וכך היה, כל בני ישראל היה אור במושבותם. זה עד פה נעצור היום, מחר יש עוד המשך בעזרת השם, ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. תגידו 24 פעמים, היום הזה יום ראש חודש ניסן, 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 10, היום הזה יום ראש חודש ניסן. היום הזה יום ראש חודש ניסן, היום הזה יום ראש חודש ניסן, היום הזה יום ראש חודש ניסן, היום הזה יום ראש חודש ניסן. וזכות ניסן ילווה אותנו לכל השנה, ונזכה לקבל פני משיח בדיצה ובצה העולם. זכו ואימצו. תודה רבה.